מה אם היה סרט על מישהו שמבלה עם החברים שלו, מעשן איתם, ואז פתאום תוך כדי שהוא מעשן, הוא מתחיל להרגיש ניתוק, הוא מתחיל להרגיש דפרסונליזציה. וכל הסרט זה על ההתמודדות שלו עם הדפרסונליזציה. וזה שהוא הולך למטפלים, והם לא מבינים מה יש לו, וההורים שלו, והחברים שלו, ואף אחד לא מבין מה עובר עליו, ואיך הוא מתמודד עם זה. יש כזה סרט. אז בואו נעשה פתיח קצר, ואז אני אספר לכם. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני רוצה לספר לכם על סרט שמצאתי, מטורף לגמרי, סרט על מישהו שפשוט חווה דה-פרסונליזציה אחרי שהוא מעשן. פשוט מעשן ומתחיל לחוות את הדה-פרסונליזציה, מתעורר יום אחרת ועדיין מרגיש דה-פרסונליזציה. הסרט הזה, אולי אתם חושבים מה הוא יצא אולי השנה, מה זה סרט חדש? לא. הסרט הזה יצא בשנת 2007. מי היה מאמין? אפילו לפני שאני חוויתי את זה. מטורף לגמרי, חבל שלא ידעתי על זה, הייתי רואה את זה ואז הייתי אומרת, וואו. כאילו, אוקיי, יש עוד אנשים שחוו את זה. אז בואו אספר לכם קצת על הסרט ככה, וגם כמובן פרטים על הסרט, והאם יש איזה שהם טריגרים, האם כדאי לצפות, לא כדאי לצפות וכו'. אז ככה, בסרט עם מתיו פרי, מתיו פרי בעצם מעשן עם החברים שלו, והסרט באמת מנסה כמה שיותר, אני חושבת, לדבר על התופעה הזאת, הדפרסונליזציה, מה שאף אחד לא מכיר. לדעתי הכותב של הסרט חווה את זה, כי באמת מי שלא חווה את זה לא יודע מה זה. יש שם כל מיני רגעים שרק מי שחווה את זה, יכול להזדהות איתם. הרגע הזה שאתה יושב עם חבר או חברה או מישהו ואתה צריך להסביר להם שיש לך דה-פרסונליזציה ומה זה. וגם זה דה-ריאליזציה, זה לא משנה, שם מדברים ממש על דה-פרסונליזציה ספציפית, אבל דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, אנחנו כבר יודעים שזה אותו דבר. הוא יושב שם באיזשהו רגע והוא מנסה להסביר והוא אומר, זו בחורה שהוא מתחיל לצאת איתה, והוא אומר לה, תקשיבי, אני אסביר לך, אבל את לא תביני מה זה, כי אין לך את זה. זאת אומרת, ממש הרגעים האלה שקשה להסביר, שאתה מנסה להסביר ואנשים אומרים לך, בסדר, הכל טוב איתך, אתה סתם לחוץ, אתה סתם זה, ממש, ואנשים לא מבינים מה אתה חווה. קודם כל, השם של הסרט, המטרה היא לא למתוח אתכם, אלא באמת ככה גם להסביר לכם פחות או יותר מה אתם הולכים לראות. היא נקראת נאמב, N-U-M-B, יש הרבה סרטים עם השם של הסרט הזה. אז תנסו לחפש את הסרט שיצא בעצם ב-2007, לרשום נאמב 2007, עם מתיו פרי, הוא בעצם השחקן הראשי שם, וזה מדהים שיש סרט שממש מתאר לסיטואציה הזאת, שהיא מאוד נפוצה, אבל משום מה, אף אחד לא מכיר אותה ולא מדבר עליה ולא יודעים בכלל מה זה. אז תדעו שכבר יצרו סרטים על זה בהוליווד, ויודעים מה זה, והשחקן הראשי הוא מוכר, הוא השחקן ששיחק בפרנדס, בסדרה חברים. האם כדאי לצפות בסרט או לא, אם זה יכול לעורר בי טריגרים? אוקיי, אז ככה. אני חושבת שהוא מציג בצורה מאוד יפה במהלך הסרט את העניין הזה של את המשבר הרגשי הזה שאתה חווה כשאתה הולך, לא משבר רגשי, אבל יותר את החוסר אמון שאתה חווה כשאתה הולך לפסיכיאטרים ונותנים לך כל פעם מרשמי כדורים אחרים, ואתה מרגיש שאתה איזשהו שפע ניסיונות. הוא גם מגיע לאיזשהו טיפול שעושים איזה אבחון מיוחד כזה, ואז בסוף הוא אומר לו, טוב, יש לך דה-פרסונליזציה. ואז הוא אומר, אוקיי, את זה אני יודע, ואז הוא אומר לו, טוב, אין כרגע טיפול לזה, אז אין לנו איך לעזור לך, אין איך לטפל בזה. והמשבר שהוא חווה, השוק, מה שיפה זה שהוא עדיין נלחם בלחפש את הפתרון. בסוף הסרט הם לא אומרים האם הוא יצא מזה או לא. אני חושבת שגם הכותב לא רצה לתת תשובה. אני חושבת שהכותב של התסריט לא מצא את הפתרון. בעיקר אנחנו מדברים על שנת 2007, המודעות לבעיות נפשיות, כאילו על דברים שקשורים בנפש, לא בעיות נפשיות, לא מחלות נפש כזה, כאילו משהו עכשיו, אתם יודעים איזשהו משהו כזה של לנצח. אבל בכלל המודעות לנפש, זה לא היה מודעות כמו שיש היום. ההתפתחות האישית, הסדנאות, לדבר על הרגשות, זה משהו שלא היה כזה מוכר. היום זה הרבה יותר פתוח ומוכר ומדברים על זה. בסרט הוא פשוט מתאהב, וזה סוג של המטרה, הריפוי נגיד ככה, התרופה לבעיה שלו, אבל לא אומרים חד משמעית שזה מה שפתר את זה. אז תבינו, זה סרט שהוא בסימן שאלה. אני
אוהבת את זה שהסרט מציג פה בעיה שמאוד מאוד מוכרת, שמאוד נפוצה, לא מוכרת, סליחה, היא לא מוכרת בכלל, אלא מאוד מאוד נפוצה, ופשוט אנשים בטוחים, כל אחד בטוח שהוא היחידי שחווה את זה. ואני חושבת שזה שיש סרט כזה ושמים אותו על המסך, הוא מעלה יותר את המודעות, ויותר מעלה את התחושה של, אוקיי, כאילו, אני לא היחידי בעולם. לא סתם אומרים צרת רבים חצי נחמה. זאת אומרת, אני לא היחידה שסובלת מזה, אני לא היחידה שזה קרה לה. יש עוד אנשים, וזה כבר מרגיע. יש עוד אנשים שמכירים את זה, הם אפילו בהוליווד האנשים האלה, והם חוו את זה. אז התופעה מוכרת, האם הסרט נותן תקווה? זה אני חושבת שלא. אני חושבת שכאילו הם קצת צוחקים על זה, יש שם דברים מוכרים שאפשר להבין. אני חושבת שאולי יש אנשים מסוימים שהוא יכול להעלות להם טריגרים. באופן כללי אני לא חושבת שהוא מעלה טריגרים, אני חושבת שדווקא הוא כן נכתב מאוד מאוד בזהירות. הם ממש משתדלים שלא להתעסק בתסמינים, אז אני חושבת שהוא כתוב מאוד בעדינות, הוא באמת מיועד לאנשים שסובלים מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אז לכן הוא לא נוגע בטריגרים. אני חושבת שעדיין, כמובן לכל אחד יש טריגרים משלו, אז הוא יכול לעורר איזה שהם טריגרים אצל חלק מהאנשים. והאם הוא נותן תקווה? אני לא חושבת שהוא נותן תקווה, אני לא חושבת שזה המטרה של הסרט, אני חושבת שהמטרה של הסרט זה להעלות מודעות, לא לתת תקווה. לדעתי הכותב של הסרט לא מצא את הפתרון באופן ישיר, אבל כן הוא מדבר בעצם על טיפול. תראו, זה לא שבאופן חד משמעי הוא אומר שהוא לא יצא מזה, אבל הוא לא אומר באופן משמעי שהוא יצא מזה. הוא כן אומר איזשהו טיפול עם איזושהי מטפלת שנוצר ביניהם איזשהו קשר מאוד מאוד עמוק, והוא מבין שיש לו משקעים עם אבא שלו ועם אמא שלו ועם משפחה שלו, וזה צף שם ועולה תוך כדי הסרט, והוא מטפל בזה, הוא מתייחס לזה ומתעסק בזה. זאת אומרת, זה הגורם המרכזי של הבן אדם הזה. לדעתי, הכותב של הסרט מספר את הסיפור האמיתי שלו. גם בתחילת הסרט, במהלך הסרט האבא נפטר, ובתחילת הסרט רואים שכתוב, יש כאילו הקדשה של הכותב הסרט, ויש לאבא שלי, כתוב בתחילת הסרט, ולכן אני חושבת שהסרט ממש מספר את הסיפור של הכותב, וחוץ מזה מי שלא חווה את זה לא יודע. קשה לי להאמין שהכותב לא מכיר את התופעה הזאת ולא חווה אותה, כי אחרת איך הוא מכיר את התופעה הזאת. אז לדעתי הוא חווה את זה והוא מתאר את עצמו שם. אז ככה, אם זה מעניין אתכם, אז תדעו שיש מודעות. יצא לי כבר לראות כמה פעמים בסרטים ובסדרות והצגות, תיאטראות, שכן מתייחסים לדבר הזה, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. זו תופעה שהיא מוכרת, לא לגמרי, זאת אומרת, זו תופעה שהיא ידועה, אנשים מכירים אותה, אבל לא כולם, לא לגמרי, לא משהו מדובר מספיק. ואני חושבת שהסרט הזה, מי שעבר דה-פרסונליזציה, הסרט הזה יכול להיות לו מאוד כזה, וואי, כאילו אימא'לה, איזה נכון זה. אז זהו, ממליצה לכם, חפשו אותו, האמת שהיה לי קשה מאוד למצוא אותו, לא מצאתי אותו עם תרגום. אבל יכול להיות שתצליחו למצוא משהו באינטרנט, וזהו. אם זה עזר לכם, תעשו לייק כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויעזור גם להם. אם יש לכם איזשהם שאלות, המלצות לעוד סרטים, וואו, אני אשמח. אם יש לכם עוד המלצות לסרטים, תרשמו לי כאן בתגובות, ואם אתם מחפשים עוד המלצות, אז תקראו את התגובות, כי אולי אנשים אחרים רשמו, ואם עדיין לא רשמתם, לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!